שלום לכולם, היום אנחנו נלמד את התנא היומי ליום ח' מנחם אב, שנה פשוטה, יהפכו ימים אלה במהרה בימינו לימי ששון ושמחה. השיעור מוקדש לזכות החייל בצבאות השם, מנחם מנדל, בן שמעון ישראל ורחל ברוריה, שיגדל להיות חסיד, ירא שמיים ולמדן. אנחנו היום נסיים בעזרת השם את איגרת הקודש ג' לאדמו"ר זקן. בשיעור הקודם למדנו שלמרות שאיננו רואים את תוצאות המצווה שאנו עושים בעולם הזה, הייחוד והחיבור בין אור הסובב כל העלמין לאור הפנימי, שונה עם מצוות הצדקה שבקיומה פועלת שייחוד זה יבוא לידי ביטוי גם בעולם הזה הגשמי. שואל אדמו"ר הזקן, אך מי הוא הגורם לירידת האור והשפע לעולם הזה הגשמי מעשר ספירות הנקראים גופה? מה פועל בעצם את אותו ירידת האור הזה שיבוא לידי ביטוי בעולם הזה הגשמי? הוא הייחוד הנ"ל, הוא בעצם החיבור שנעשה על ידי קיום המצווה, מצוות הצדקה, שהיא תוספת הערה והשפעה מבחינת אור אין סוף, המעציל העליון ברוך הוא, היא בעצם פועלת המשכת אור אלוקי שלמעלה מכל סדר השתלשלות, ביתר סט על הערה והשפעה שבתחילת האצילות וההשתלשלות וכו'. זאת אומרת, כיוון שנמשכת תוספת אור שלמעלה מעלה מהאצילות על ידי קיום מצוות הצדקה, לכן יכול להימשך מצד אור זה, השפעה מעשר ספירות של הצילות לעולם הזה הגשמי. המשיך אדמו"ר זקן ואומר, וראשית תוספת הערה וההשפעה היא לראשית העשר ספירות של עולם הצילות. וזהו מה שרמוז וכובע ישועה בראשו. ישועה מלשון וישע השם אל אבן, אל אבל ואל מנחתו, וראשו הכוונה לראשית עשר ספירות שבעולם הצילות. ישועה הכוונה מלשון פנייה שהקדוש ברוך הוא נפנה ונמשך, והוא בעצם ירידת האור והשפע לשין עין נאורין שבזוהר הקדוש. השין עין נאורין הזה זה בעצם רמז, מושג שמוזכר בקבלה פעמים רבות, ומורה על גילוי הגדול של אור פני מלך חיים, שיהוות השם לכל איש ישראל. מוסבר גם בחסידות שהשין עין נאורין האלה הם מרומזים גם כן ורומזים באותיותיהם לשין הכוונה ג' בחינת המוחים כפי שבדרגה של מאות, ועין הכוונה לזין מידות כפי שבדרגה של עשרות, שבעצם זה גילוי אור נעלה של למעלה גם כן מעשר ספירות של עולם האצילות. כמו שכתוב, יאר השם פניו אליך, הכוונה שהקדוש ברוך הוא, האור הפנימי, האור הנעלה הזה יתגלה על ידי קיום מצוות הצדקה, יאר פניו איתנו סלע, גם כן שהגילוי הזה, שין עין נאורין, יבוא לידי, האור הזה יבוא לידי גילוי באופן פנימי למקיים המצווה. איתנו, אומר אדמו"ר זקן, הוא על ידי מעשה הצדקה שפועל בעצם שהאור הזה, האור העליון הזה, מתגלה באופן פנימי למקיים הצדקה. וזהו, זורע הצדקות על ידי קיום מצוות הצדקה, מצמיח ישועות, ממשיך את האור הנעלה הזה מבחינת שין עין נאורין, שיבוא לידי ביטוי אפילו בעולם הזה הגשמי. ממשיך אדמו"ר זקן ואומר, והוא פונה בעצם למקבלי האיגרת, והוא אומר שכשם שהאור הזה מתגלה למקיים הצדקה, ומתגלה באופן פנימי, האור הסובב כל העלמין, וככה יאר השם פניו אליהם, אליהם הכוונה למקבלי המכתב. צדקתם עומדת לעד, וקרנם תרום בישועת מצמיח קרן ישועה. צמח צדקה מעקב הישועה נעל כנפש תדרשנו, אומר אדמו"ר זקן, שלמרות שבעצם מצוות הצדקה רואים את פירותיה פה בעולם הזה, עם כל זה צדקתם עומדת לעד וקרנם תרום, הכוונה שבעצם זה לא פוגע בשכר של המצווה בקרן, שיהיה בעזרת השם יתגלה אליהם בעולם התחייה לעתיד לבוא, אלא קרנם תרום בישועת מצמיח כישועה, צמח צדקה מעקב הישועה הנעל כנפש תדרשנו, כמו שהנפש הזאת מבקשת את הגילוי הזה, כך יהיה להם את הגילוי השלם בעולם התחייה לעתיד לבוא, ובעזרת השם נזכה בזכות מצוות הצדקה, בזכות אהבת ישראל, בגמילות חסדים, נזכה בעזרת השם לבניין בית המקדש במהרה בימינו. אמן.